הנה. נכון זה נראה זה? כאילו מהבהב. כן. מתקרב עכשיו קצת, לא? בתנועה סיבובית כזאת. מצליח? וואו. פור, בוא תסתכל על המסך. בוא. מה זה? וואו. מה זה? נכון זה אדם? וואו. איזה צילום טוב זה לך לסרט? תראה, צריך לבדוק מה זה, אולי אנחנו לא מבינים, אבל זה נראה... אני חושב כן, היה מטוס מתחת, מה? נכון. אמרתי לך, זה לא כוכב, זה אדם. אולי זה מזל"ט. לא, זה גם לא. אתה קולט? יש לך זום? זה שיא הזום. בסדר, זה זום טוב, זה בדיוק. וואלה, איזה קטע. איזה יופי, וואו, מה זה? טוב, צריך לשלול בלון אוויר או מזל"ט. לא, זה לא בלון אוויר מזל, ראית? לפי מה? איך אתה מבין בזה? אני אומר לך, ראית את התנועות שזה עושה? זה לא תנועות רגילות. איזה חזק, תן.